פרק כ"ה. הדבר אשר היה על ירמיהו על כל עם יהודה, בשנה הרביעית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היא השנה הראשונית לנבוכדרצר מלך בבל, אשר דיבר ירמיהו הנביא על כל עם יהודה ואל כל יושבי ירושלים לאמור. מן 13 שנה ליאשיהו בן עמון מלך יהודה ועד היום הזה, זה 23 שנה, היה דבר אדוני אלי, ואדבר עליכם, אשכם ודבר ולא שמעתם. ושלח אדוני עליכם את כל עבדיו הנביאים, השכם ושלוח ולא שמעתם, ולא הטיתם את אוזניכם לשמוע. לאמור, שובו נא איש מדרכו הרעה ומרוע מעלליכם, ושבו על האדמה אשר נתן אדוני לכם ולאבותיכם, למן עולם ועד עולם. ואל תלכו אחרי אלוהים אחרים לעובדם ולהשתחוות להם, ולא תכעיסו אותי במעשה ידיכם, ולא ארע לכם. ולא שמעתם אלי נאום אדוני, למען הכעיסני במעשה ידיכם לרע לכם. לכן כה אמר אדוני צבאות, יען אשר לא שמעתם את דברי, הנני שולח ולקחתי את כל משפחות צפון, נאום אדוני, ואל נבוכדרצר מלך בבל עבדי, והביא אותים על הארץ הזאת ועל יושביה ועל כל הגויים האלה סביב והחרמתים ושמתים לשמה ולשריקה ולחורבות עולם. והעבדתי מהם כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ריחיים ואור נר. והייתה כל הארץ הזאת לחורבה לשמה, ועבדו הגויים האלה את מלך בבל 70 שנה. והיה כמלות 70 שנה, אפקוד על מלך בבל ועל הגוי ההוא, נאום אדוני, את עוונם, ועל ארץ כסדים, ושמתי אותו לשממות עולם. והבאתי על הארץ ההיא את כל דברי אשר דיברתי עליה, את כל הכתוב בספר הזה, אשר ניבא ירמיהו על כל הגויים. כי עבדו בם גם הם גויים רבים ומלכים גדולים, ושילמתי להם כפועלם וכמעשה ידיהם. כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל אלי, קח את כוס היין החימה הזאת מידי, והשקיטה אותו את כל הגויים אשר אנוכי שולח אותך עליהם. ושתו והתגועשו והתהוללו מפני החרב אשר אנוכי שולח בנותם. ויקח את הכוס מיד אדוני, ואשקה את כל הגויים אשר שלחני אדוני עליהם, את ירושלים ואת ערי יהודה, ואת מלכיה, את שריה, לתת אותם לחורבה, לשמה, לשרקה ולקללה כיום הזה. את פרעו מלך מצרים, ואת עבדה, ואת שריו, ואת כל עמו, ואת כל הערב, ואת כל מלכי ארץ העוץ, ואת כל מלכי ארץ פלישתים, ואת אשקלון, ואת עזה, ואת עקרון, ואת שארית אשדוד. את אדום ואת מואב ואת בני עמון, ואת כל מלכי צור, ואת כל מלכי צידון, ואת מלכי האי אשר בעבר הים, ואת דדן, ואת תימה, ואת בוז, ואת כל קצוצי פאה, ואת כל מלכי ערב, ואת כל מלכי הערב השוכנים במדבר, ואת כל מלכי זמרי, ואת כל מלכי עלם, ואת כל מלכי מדי, ואת כל מלכי הצפון, הקרובים והרחוקים איש אל אחיו, ואת כל הממלכות הארץ,
אשר על פני האדמה, ומלך ששך ישתה אחריהם. ואמרת עליהם, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, שתו ושחרו וקיו, ונפלו ולא תקומו, מפני החרב אשר אנוכי שולח ביניכם. והיה כי ימאנו לקחת הכוס מידך לשתות, ואמרת עליהם, כה אמר אדוני צבאות, שתו תשתו, כי הנה בעיר אשר נקרא שמי עליה, אנוכי מחל להרע, ואתם הנקה תנקו, לא תנקו, כי חרב אני קורא על כל יושבי הארץ, נאום אדוני צבאות. ואתה תנבא עליהם את כל הדברים האלה, ואמרת עליהם, אדוני ממרום ישאג, וממעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביהו, הדד כדורכים יענה אל כל יושבי הארץ. בא שעון עד קצה הארץ, כי ריב לאדוני בגויים, נשפט הוא לכל בשר, הרשעים נתנם לחרב, נאום אדוני. כה אמר אדוני צבאות, הנה רעה יוצאת מגוי אל גוי, וסער גדול יעור מירקתי ארץ. והיו חללי אדוני ביום ההוא, מקצה הארץ ועד קצה הארץ, לא יספדו, ולא יאספו, ולא יקברו, לדומן על פני האדמה יהיו. הלילו הרועים, וזעקו והתפלשו אדירי הצאן, כי מלאו ימיכם לטבוח, ותפוצותיכם ונפלתם ככלי חמדה. ואבד מנוס מן הרועים, ופלטה מאדירי הצאן, כל צעקת הרועים, ויללת אדירי הצאן, כי שודד אדוני את מרעיתם. ונדמו נאות השלום מפני חרון אף אדוני, עזב ככפיר סוכו, כי הייתה ארצם לשמה מפני חרון היונה ומפני חרון אפו.